אמן. וכן, נחזור לעיני העומר, ספירת העומר. אז הימים האלה, אדם צריך להתחזק בהם באמונה, בעבודת השם, ובעיקר בלימוד תורה. הרבה מאוד. ואז, בעזרת השם, יזכה האדם שכל השנה תהיה כהוגן, כמו שכתב הרשש, שימים אלה שורש לכל ימי השנה. הרשש, עליו השלום, כתב בספרו נער שלום, שאדם יזהר לברך ברכת ספירת העומר מיד בזמן, ולא יעכב את זה. וכאן מינה, מי שמתפלל, למשל, ערבית מוקדם, פלג המנחה, ואחר כך מגיע הזמן 18 דקות מהשקיעה, יאמר קריאת שמע דאורייתא, שהיא קודמת, זה תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, מיד אחרי זה יאמר לשם ייחוד ויברך ספירת העומר. הוא הדין גם בשבת, יש כאלה שבשבת פללים מוקדם, קודם השקיעה, ועדיין שמש זורחת והם עושים קידוש. מותר, אבל יעשו קידוש, יאכל המוציא, יאכלו מה שיאכלו, כשיגיע הזמן יגידו קריאת שמע בעונתה, ומיד יעמוד ויברך על ספירת העומר. מה טעם? כותב הרשש, כבר שהימים האלה ימים קדושים, באים החיצונים, יודעים, הם גם הם שומעים, הם באים ורוצים להאחז בקדושה, ואם אדם נשהה את הברכה ואת הספירה, הם מתאחזים במצוות שהוא עושה, בלימוד התורה שלו, והם יכולים להפריע לו הרבה. לכן טוב לו לאדם, מבחינה רוחנית, להשתדל לברך כל לילה, וגם לא יתפלל ערבית מאוחר, יש היום הרבה ברכות. כל שאמרו חכמים עד חצות מצוותם עד שעלה עמוד השחר. והמשנה עצמה שואלת, ולמה אמרו חכמים עד חצות? כדי להרחיק את האדם מן העבירה. תראו לכם, זה עבירה. כל רגע הגיע הזמן תפילת ערבית והוא לא מברך, לא מתפלל, הוא לא מברך ברכות קריאת שמע, עושה עבירה. לכן יזהר האדם, כל שכן בימי העומר, זה כפול ומכופל. לכן יזהר האדם בזה מאוד מאוד, שיעשה הכל כמו שצריך. עכשיו, זוהר פרשת אמור כותב, בשמעון בר יוחאי, זה דברי רבי שמעון בר יוחאי. הוא אומר שם, שאדם ידע על הפסוק, וספרתם לכם ממחרת השבת, שידע האדם, שכאשר מגיע ימי ספירת העומר ואנחנו סופרים כל יום נתהרים מדרגה אחת עד ליל 49, שאז אנחנו מברכים בליל 49, זה לילה לפני חג השבועות, אומרים 49 יום שהם 7 שבועות, אז האדם טהור, מכריזים עליו בשמיים שהוא טהור. לכן אומר רבי שמעון, זהר האדם שלא יעבור עליו שום יום שלא יספור. יזהר מאוד בלילה, לפני שהולך לישון, יזכור, אני ספרתי היום עומר, או לא ספרתי עומר. זה אצל הגבר חשוב מאוד מאוד. ואז כשהוא מטהר את עצמו, יכול לבוא, אומר רבי שמעון, בלילה של ליל חג השבועות, ליל ה-50, ואז יושב כל הלילה וער, ועוסק בתורה. ולומד תורה עד הבוקר, מקבל נשמה חדשה לכל השנה, עד שבועות הבא. שם כותב רבי שמעון בפירוש, זה דברי רבי שמעון, זה לא איזה פרשנות, או אני יודע, מישהו שעושה תעמולה היום, עושים מודעות צהובות, אדומות, ירוקות, לא זה, לאדום צהוב ירוק. רבי שמעון בעצמו אומר, מי שמברך ספירת העומר יום יום, לילה לילה, זוכה וישב באותה לילה וישב ויעסוק בתורה כל הלילה. לא יבוא באחד בלילה ילמד ויעשה וישתה קפה ואחר כך ילך, יגיד אני עשיתי תיקון כרת, זה לא נקרא.
צריך מיד להזדרז בסעודה בליל שבועות, אחר כך יבוא ישב ויעסוק בתורה כל הלילה. אומר רבי שמעון, ייפוק ההיא שתה בשנם, יצא מאותה שנה בשלום. זה הבטחה לכל מיני דברים. הציל אותו מתאונות, הציל אותו מפגעים, מכל מיני מקרים רעים. אפילו ממס הכנסה יכול להציל אותו. כדאי. אז אדם יישאר מה זה כל אותה שנה עד שבועות הבא. מובטח לו. לכן יזהר האדם בזה מאוד מאוד. עוד דבר אמרו רבותינו, כדאי שאנחנו נכוון, עכשיו אנחנו כבר בשבוע השני של העומר. אז שבוע הראשון לכפר על כל מה שחטא האדם כנגד מידת החסד, שזה יראת השם ואהבת השם ועשיית מצוות וגמילות חסדים, לעשות טובות לאחרים ומי שזקוק לאיזו מילה טובה או חסד טוב. אחר כך, השבוע הזה, זה גבורה, לכבוש את יצרו, שסופר את העומר, יכוון, אני רוצה לכבוש את יצר הרע שלי, ואין אדם שאין לו יצר רע. כל מיני יצרים יש. יש כמה מצוות, תרי"ג מצוות, תרי"ג יצר הרע יש. תפתח ספר חרדים ותראה שם, סופר אותם. וכן לכבוש את התאוות שיש לו בעולם הזה. כל מיני שיגעונות, תראה לך, באים בחורים היום משתגעו לגמרי, אני לא יודע מה קרה להם. לא, הוא מחפש בחורה, רואה אותה אחר שאותה, אומר לא, המראה החיצוני לא נראה לי. תשלחי לי תמונה. וכל מיני שיגעונות, תגיד לי, אתה מתחתן עם ליופי, אתה מתחתן, אתה יהודי? יעקב אבינו חיפש בחורה יפה, אבותינו, אמותינו חיפשו יפים, אחרי החתונה הם התייפת. יש הרבה נשים שהיו יפות ואחר כך מתחערות. מה השטיות האלה? עוד אחד שיש לראות שמיים יקרה דבר כזה? הלא גמרא מפורשת בקידושין, הם למדו קידושין. כל הנושא אישה שאינה הוגנת לו לשם יופי וכדומה. איי איי איי, אליהו רוצו והקדוש ברוך הוא קופתו, ואחר כך אביין בבנים שאינם הגונים. אך יוצאים ילדים מקולקלים, תראה אותם מסתובבים עם אופניים וקורקונטים כמו תינוקות, מסתובבים פה בכבישים מסביב, נורא והיום לראות את זה. מה זה? זה למה זה? כמו שההורים התחתנו לא לשם שמיים. אדם נושא אישה בשביל להביא בנים לעולם, להעמיד את העולם. מצוות פריה ורביה, ולעבוד את השם. מה זה קשור? צריך לשבור את התאוות. אחר כך יש לנו שבוע שלישי. שבוע שלישי לדבר אמת, לא לשקר. וגם ללמוד תורה, שיזכה ללמוד תורה, שזה מידת יעקב. תורת אמת הייתה בפיהו, והעוולה לא נמצא בשפתם. ואצל יעקב כתוב, תיתן אמת ליעקב, חסד אברהם. לכן אדם בשבוע שלישי, יהיה חזק בזה. וכן בשבוע הרביעי, שבוע הרביעי זה מידת הנצח, יהיה חזק ויזהר בעבודת השם כולה, לקיים המצוות בשלמות ולא חצי רבע ושליש, ויזהר מגזל. גזל, הגמרא אומרת, אם יש לאדם קופה של עוונות, מי יודע כל אחד מאיתנו מה יש לו שם, אוי ואבוי. קופה של עוונות. מי הראשון שצועק? הגזל. אז אדם שיש בידו גזל, שם מרחם, אוי ואבוי מה שיכול. זה המקטרג מספר אחת שמקטרג על האדם שם למעלה. אחר כך, איפה היינו? חמישי אמרנו. רביעי, אז אמרנו רביעי. אז התפלל, רביעי, אז רביעי דילקתי. מה שאמרתי זה היה חמישי. רביעי זה כל הנבואות של הנביאים. התפלל שיתקיימו בנו. ויאמין בכל מה שהנביאים אמרו. כי כולם, איך אמר השם בברכות ההפטרה? ודבר אחד מדבריך אחור לישוב ריקם. חמישי, כמו שאמרנו מקודם,
שיתפלל להחזיק את התורה ולא להיות רכיל לעשות מעשה של אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום. השבוע השישי זה נושא עליו את כל העוונות שאדם עושה, מכפר על הכל, והוא מכפר בעיקר על פגם ברית קודש, שבגלל זה אנחנו בגלות, אוי ואבוי. והאדם יכול לכפר כל העוונות שלו בעצם הספירה, בעצם לימוד תורה, בעצם קיום המצוות. ככה המעלה שלו השבוע הזה, כל השבוע השישי. מביא הגאון רבי יוסף חיים בספרו תורה לשמה. בזמנו היה מנהג בישיבת בית אל בירושלים, שבוע שישי, כל הלילות, כל הלילות, שבעה לילות. עכשיו אצלנו השנה זה יוצא מליל שבת, או יותר נכון, ממוצאי שבת עד ליל שבת הבא, עד שבת בבוקר. כל השבוע היו יושבים ערים ולומדים תורה כל אותו הלילה. ביום ישנים איזה שעתיים, שלוש. ככה היו. היו מנדדים שינה מעיניהם כדי לכפר כל העוונות. שבוע השביעי, כפר על מה שהתה בכיבוד אב ואם, ולא כיבד את הזקנים, לא שמע בקול הורים ומורים. דיבר בבית הכנסת, ישב שם בעזות מצח, בצחוק, בכל מיני קלות ראש וכדומה. מי יודע, אולי אנחנו בגלגול שעבר, מה חטאנו, מה עשינו. אפילו הוא יודע שהוא אין לו את העוונות האלה. אמרנו כבר, יש נשמות שהן מאותו שרש נשמתך, שגם הם, שהם חטאו בחטאים האלה. אז אני צריך כעת לכפר, כי אני, הנשמה שלך לא יכולה לעלות עד שתתקן מה שהוא עיוות. כי כל הצינור כולו, כמו שיש בית משותף, אז אם יש שם סתימה בצינור המרכזי, לכולם נהיה שם ישמור. אז אותו הדבר זה גם כאן. לכן זהר האדם מאוד. לכן הוידוי גם מתקן בלשון רבים. חטאנו, אבינו, פשענו. ולא אמר חטאתי, אביתי, פשעתי. כאן שאדם ידע שצריך לכפר ולתקן הכל. אז נמצא אלה ימי העומר, זה ימים קדושים שנתן לנו הקדוש ברוך הוא להכין את עצמנו לקראת מתן תורה, כדי שנהיה ראויים ומוכשרים לכך. עכשיו, ביות וכך, ומצאנו שימי העומר יש להם מעלה גדולה, לפי זה כתב רבנו ירוחם. רבנו ירוחם היה מגדולי הראשונים, מדורות הראשונים. ברוך אתה, אדוני. ובין מלך העולם, אשר כל נהיה בדברו. כתב רבנו ירוחם, שיזהר האדם בימים האלה, ימי העומר, כמה שפחות קניות וטיולים וכל מיני, כל, בושה וחרפה, כל בוקר אתה שומע, בוקר וערב, משפחה חרדית הלכו לאיזה מקום והיו צריכים לחלץ אותם, בושה וחרפה. על זה ניתן לנו ימי החופש, על זה ניתן להם כל זה, שמרחם. אז כותב רבנו ירוחם, שלכן תקנו לנו לא להסתפר ולא לשאת נשים בימים האלה, כיוון שזו שמחה יתרה. אז אמרו לך למעט בשמחה בימים האלה ולעבוד את השם. למה? מתוך כך שהוא רץ, הולך לפה, הולך לשם, הוא הולך להסתפר וכדומה, הוא מברך שהיינו. וכדומה, יש על זה גם דיון בהלכה. אז כמה שפחות קניות ועניינים. אני לא מדבר משפחה שיש להם חתונה, או יש להם איזה שמחה, ירבו שמחות בישראל. אז זה דבר אחר, זה צורך מצווה, צורך שמחה, משהו אחר. וגם אז ידברו, וואה, יש כאלה, פעם היה אחד, רצה לקנות מזרונים לבית, אני לא מגזים לך. חודש! הוא דיבר, הוא עשה סיור בכל ירושלים. איפה יש מזרון כזה ומה המזרון ההוא, מזרון קפיצה, אני מדבר לך לפני 50 שנה. המזרון כזה וכולו, מה המזרון הזה, כמה זמן יחזיק לך? על מה אתה מדבר? עוזב את הלימוד, עוזב את הכל, המזרון כזה, מזרון כהוא, המנח, המיישן, המי,
עמי נפל, עמי עמד, מה? עולם הזה הכל הבל וריק, קח תבן וקש שתישן, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, והיצר תהיה ובתורה תעמל. לא שצריך להיות עד כדי ככה, אבל הכוונה גם אם אין לך תישן אפילו ברצפה. אתה יודע, היה גאון עליו השלום, הוא נפטר בימי העומר. לא זוכר בדיוק את התאריך, אבל הגאון היה רבי רפאל אבו, אבי דין של תל אביב. היה תמיד חכם, חשוב מאוד. הוא ממשפחת אבו הידועה, הם עלו ממרוקו לפני קרוב ל-200 שנה. עלו כל המשפחת טולדנו, אבו ועוד, עלו ממרוקו קבוצה, הגיעו לטבריה. והוא יליד טבריה, עמד בישיבת פורת יוסף. אני לא זוכר, לא בזמני. כשאני למדתי שם, היה בא לפעמים לבקר שם, והיה מעודד את הבחורים. אז הוא היה נהיה אבי דין של תל אביב. אבי דין. ושם בר מינן היה, באותה תקופה, לא היה מצוי גירושין, אבל בתל אביב היה גם היה. למה יש, אתה יודע, עזיר, יש מה, כל מיני, השם ישמור, לא רוצה לדבר יותר מדי. אז הוא מה היה עושה? שני וחמישי, הוא היה בקיא מאוד בגיטין. שני וחמישי היה יושב בתענית. ולפני שהולך לבית הדין, אחרי התפילה, קורא כל ספר התהילים. כל ספר התהילים, אחר כך הולך לבית הדין. אז הוא פעם בא לישיבה וסיפר לנו, זה מספר לך לפני למעלה מ-50 שנה, הוא בא לישיבה וסיפר. חזר, אז היה איזה זוג שבאו, אז שאל אותם מה השמות, כתבו הכל, והסופר הכין לו את השמות. בא, הרגיש הרגשה בלב שהוא לא יכול לכתוב את הגט. אז שאל אותם עוד כמה שאלות פה ושם, אם הם מסופקים, הם בטוחים, דחה אותם, תבואו שבוע הבא. טוב, באו שבוע הבא, עוד פעם, בא לכתוב את הגט, הסופק הכין את הגט, הכל, והבעל שילם, הוא צריך לשלם כסף של הגט, לפי ההלכה, הוא צריך לשלם. וכתב לס, נשמע, ספר כריתות שנתן בידה, הפסוק אומר. עשה הכל, אומר עוד פעם, לא היה לו, לא מלאו לי בו, בא, הוא רוצה להחליט, והוא יודע להחליט. טוב נעצר, עוד פעם, עכשיו הוא ישב בתענית גם, קרא ספר תהילים, פעם שלישית באו, עוד פעם, ראה ספק, אמר, התחלתי לחקור אותו, את החתן, מה הוא, כהן, לא כהן, ככה, מה השם שלך, איך קוראים לך, בסוף התברר שיש לו שם אחר, והוא לא, השם שהוא מסר, זה לא השם שמשתמשים בו, זה שם שנשתקע, כך גמרא אומר, נשתקע, זאת אומרת כבר לא, שקע, עכשיו זה שם חדש. תאר לך, אם היה כותב את הגט, היה אישה אשת איש, פסול, הילדים שלה הייתה הולכת להתחתנת, ממזרים. אז אמר, אכן נפל הדבר, עכשיו מובן, שמח ומיד כתב את הגט וזה. הוא עליו השלום, אחרי שעזב את הבית דין, בגיל 70 עזב, חזר, הלך, היה גר בבני ברק. זה סיפר לי יהודי שהיה שם בית הכנסת, היה מתפלל איתם, בית כנסת אור החיים. זה ברחוב, ליד, ברחוב רבי עקיבא, שם יש סמטה. איך? רבי עקיבא 140. יפה, 140, רבי עקיבא, כן. בקיצור, שם בית כנסת אור החיים, היה מתפלל. אז הוא היה מתפלל, היו מחכים לו בשם ישראל. למה? הם למדו מאשכנזים. אצלנו היה פעם שחזן היה יודע להתפלל, אז הוא יודע לדקדק בקריאת שמע. ככה היה. אז קורא פסוק פסוק, ואתה שומע אותו. אתה לומד איך אומרים קריאת שמע. אתה יודע שיש רוב העולם היום לא אומרים קריאת שמע, נכון? יבוא אדם אחרי 120, יגידו לו, לא קיימת מימיך מצוות קריאת שמע. מספיק שהוא אומר שמע ישראל. אין דבר כזה שמע. שמע ישראל. וכן אז זה הדרך, וליסוף. או שמנגנים, ותראה איך שהוא מנגן, אחרי שהוא גמר אחד, יכוון איזה כוונות, וואו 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 וואו. אומר אחרי זה, ואהבת את השם אלוהיך,
איפה עשית את, את קדמה? שמה מנוגן תרחה, ואהבת את השם אלוהיך. לא את, הוא מרים את כל החסנים ככה, תסתכל, שמע אחד אחד. קורא לך בכל רם את השם אלוהיך, ולהפך צריך לעשות תרחה את השם אלוהיך, התנח, מכל לבבך. אז צריך את כולם להשלוח לכותב, נלמד שם קריאת שמע, שלמדו איך אומרים. אז הוא עליו השלום היה אומר, אמר קריאת שמע, אם מחכים לו עד השם אלוהיכם אמת. הוא אמר קריאת שמע ושם ראשו על הסטנדר והמשיך. והנה הם גמרו קריאת שמע, כולם גמרו. מיום מיומיים, הרב לא, לא זה. חיכו, חלק צעקו, ואמונה כל זאת, ובאמת אמונה. בסוף היה אחד שלא רחוק משם, ניגש לרב לראות. ראה, מסר את נפשמתו למרום בשעת קריאת שמע לפני 100 אנשים. תראה איזה זכות, זה צדיק יסוד עולם, שזכה שאמר קריאת שמע, ויצאה נשמתו באחד, והם לא הרגישו. והיה על זה. אז בוא תראה איזה צדיק יסוד עולם היה, קדוש מאוד. והוא בצעירותו היה שם, היה ארגון, שכחתי את השם שלו, היה ארגון שהיה הוא נוסע ללונדון וצרפת. אז הוא נסע לשם בזמן עליית הנוער. זמננו, שהיינו בחורים צעירים, אז הגיעו הרבה בחורים מעליית הנוער, מה היה בעיקר ממרוקו, בשנת תשכ, כ"א, כ"ב, אלה השנים, בעיקר שבאו יהודים ממרוקו. אז הרבה שלחו את הילדים שלהם לבד. זה היה טעות, כי אלה החילונים הרשעים, לקחו אותם לקיבוצים, לקחו אותם כל מיני מקומות. אבל חלק הגיעו לחרדים. אצלנו בישיבה הגיעו איזה 50 בחורים. היה גם תימנים, גם מרוקאים, גם זה, ואז היינו שומעים את המנגינות שלהם, שמחים ביום חמישי, חושבים לקרוא את הפרשת שבוע ואת ההפטרה ואת הפירוש ראשי, הכל, כמו ממש, והוא ישר ממרוק. אז הוא הלך ועבד שם איזה מלאכה, מלאכת קודש עשה שם, ימים ולילות, מסר נפשו, לקרב את כל היהודי מרוקו הצעירים גם, ויהודי טוניס וג'רבה ולוב ושמה אלג'יר עוד, את כולם, הביא ועלה לארץ. עלה לארץ, הכל אפלה ואפלה, מסר נפש, תראה איזה זכות רבים, וגם ישב זכה להיות בבית דין. הגמרא אומרת שכל מי שנעשה דיין, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אז מה רוצה להגיד לך? תראה, זה מה זה קריאת שמע שהיה אומר, שאמר אותה, וכוונה, והיה הכל מדקדק על עצמו עד הסוף. עכשיו, בסוף בריחת ספירת העומר, אנחנו נוהגים לומר, הרחמן הוא יחזיר לנו עבודת בית המקדש עם קומה, ממהרה בימינו, אמן. למה? כיוון שבעוונות הרבים עכשיו אין לנו בית מקדש. מה אנחנו סופרים? ליום הראשון של ספירת העומר, ספרתם לכם במחרת השבת. בזמן בית המקדש היו שתי מצוות, מצווה אחת מצוות הקרבת העומר, מצווה שנייה מצוות ספירת העומר. היום בימינו אין לנו הקרבת עומר, אז נשאר לנו מצוות ספירת העומר. גם כאן יש מחלוקת הפוסקים, האם ספירת העומר היא היום מדאורייתא או היום היא מדרבנן. אז יש אומרים כך ויש אומרים כך. לא, הקדוש ברוך הוא יודע מה. אז אנחנו אומרים, מה מבקשים אחרי זה? כך כתב רבנו ארי, הרחמן הוא יחזיר לנו עבודה בית המקדש עם קומה. צריך להגיד את המילה לנו. למה לנו? לנו גנטרי האלוקים. ואז כל מידת הדין עבלתה קפצה פיה, לא מקטרגת על האדם. צריך להגיד את זה, הרחמן הוא יחזיר לנו. ואז למה? כי כשהיה בית המקדש קיים, היה גם ספירה וגם הקרבה. ידוע שלפי הקבלה,
כל מצווה שאתה עושה יש בה גם אור פנימי וגם אור מקיף. דוגמה, האדם, הנשמה שלו איפה היא? בתוך הגוף או מסביב לגוף? איפה הנשמה שלנו? פסוק אחד אומר, מי שוכב את חקיך שמור אמרי פיך. זאת אומרת, הנשמה, מי זו? איזו? הגמרא אומרת, איזו היא שבחקו של אדם? ואומר, זו נשמתו. היא נמצאת בתוך גופו. פסוק אחר אומר, בלא נרוע לראשי. הנשמה מקיפה. אז רבנו ארי תירץ שיש חלק של הנשמה שנעשה מהמצוות, חלק מהנשמה נעשה בלימוד תורה. לכן אנחנו צריכים גם לימוד תורה וגם קיום מצוות. לכן אמר רבי אליעזר בן יעקב, כל תלמיד חכם שאינו עוסק בגמילות חסדים, נבלה טובה ממנו. כי אני צריך להיות גם וגם. מה קרה היום? היה כבר ליל הסדר. אז אומר, אלא אליהו הנביא. כן. אז נמצא שממצוות אתה משלים את הנשמה הפנימית שלך. זה אור פנימי. אבל לימוד תורה זה האור החיצון. גם הרמ"ק כתב פירוש נפלא מאוד על מה זה תורה ומצוות, שאדם צריך גם תורה גם מצוות. הוא אומר, מצוות זה ידוע, אני לא יכול לקיים רק מזמן לזמן. דוגמה, אני רוצה כעת, עכשיו לילה, רוצה לקיים מצוות ציצית, לא יכול, אבל ראיתם אותו, לילה לא בזמן ראייה. וכן, תפילין, תפילין הם רק ביום ולא בלילה. אז אני צריך לחכות ליום, שאז אני אעשה תפילין. אני רוצה להתפלל כעת, התפללתי ערבית נגיד, אני רוצה לקיים כעת עוד פעם תפילת ערבית קריאת שמע, לא יכול לקיים. קריאת שמע שעל המיטה זה דרבנן, זה בשביל שמירה, אבל לא, לא, אתה לא מקיים מצוות עשה. אתה מקיים מצווה של חכמים, כן. אז מה עושים? אז מצוות יש להם דברים מפרק לפרק, כמו, אני רוצה לקיים מצוות והדרת פני זקן, אז עד שעבור זקן, אני אעמוד מפניו, אני אקיים את המצווה הזאת. קבל את אביך ואת אמך, עד שאביו או אמו יצוו אותו איזה דבר, והוא יקיים, אז הוא מקיים מצוות קבל את אביך ואת אמך. אז זה דבר מזמן לזמן. אבל אם עוד תורה, אומר הרמ"ק, אין לך רגע שאדם פטור מלימוד תורה. איך אנחנו אומרים, ובהם נהגה יומם ולילה. לא יעמוס ספר התורה הזה מפיך. והגית בו יומם בלילה, ואין לך חול, שבת, מועד, יום טוב, אתה עוסק בתורה. אז הוא אומר, למה זה דומה? תורה נמשלה למים. מים, אדם מדי פעם שותה מים. אין זמן קבוע לשתיית מים. גם תלוי במזג האוויר. אם יש אובך, אין אובך, אתה יודע מה? והרופא אומר, אתה צריך לשתות 12 ליטר ליום, וואי וואי. במקום 12 כוסות, הוא אמר למישהו 12 ליטר. כן, בקיצור, אז תורה זה מים. כל רגע שאתה צומע, אתה שותה מים. אבל מצוות זה כמו מזון. מזון, אין דבר כזה שאדם אוכל כל הזמן. הרמב״ם עצמו כותב, שיזהר האדם לא יהיה כמו העכברים שהם כל הזמן מקרסמים. העכבר כל הזמן, השיניים שלו. הוא לא עס, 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 שיני ברזל יש לו, כל הזמן לא עס. אז זה לא אוכלים מפעם לפעם, לא כל הזמן אוכלים. היום זה דור אחר, משהו אחר, כל הזמן יש. מנשנש אומר לך, לא אוכל, מנשנש, כמו דרך העכברים. אז בקיצור הדברים, אומר זהו, זה תורה וזה מצוות. תורה זה מים, אוי כל צמא לכול המים. אין הזמן קבוע, כל רגע אתה צריך ללמוד תורה. אבל מצוות יש להם זמן קבוע. לכן אנחנו אומרים הרחמן, הוא יחזיר לנו עבודת המקדש, כי יש לנו את הספירה. הספירה זה אור מקיף, דיבור, כמו תורה, דיבור. אבל העבודה עצמה של הקרבת העומר, שזה אור הפנימי, אין לנו. על ידי שאתה אומר הרחמן, הוא יחזיר לנו עבודת בית המקדש למקומה במהרה בימינו אמן, אתה
עושה משהו ששייך גם לאור המקיף. אז יש לנו גם פנימי וגם אור מקיף. יש על ידי ספירת העומר כל לילה. לכן יש בה מעלה גדולה מאוד. לכן אדם יעשה את זה. עכשיו, מה ההבדל? מה זה, מה? יבנה בין המקדש ובין יחזיר. מה, מה, מה? לא שומע כלום מה שאתה אומר. מה ההבדל בין יבנה בין המקדש ויחזיר? מה ההבדל בין? יחזיר ויבנה בין המקדש. יבנה בין המקדש. יחזיר העבודה ויבנה בין המקדש. מה ההבדל? אתה רוצה לנסח סידור עכשיו? לא הבנתי מה אתה רוצה. יחזיר, מה זה? היה לנו את העבודה בית המקדש, עכשיו איננה. אנחנו מבקשים, רצה השם אלוקים עמך ישראל, ואתה משאה. והשב העבודה, גם שם אמר, והשב, תחזיר את העבודה לדביר ביתך. אבל כשאנחנו אומרים יחזיר את בית המקדש, אז בית המקדש נשרף. מה, מה? עושה עצמך פטי, לא מבין? היה בית מקדש ועכשיו אין. יהיה בית מקדש, יש. יחזיר את מה? אתה לא אומר בתפילה והשב העבודה מה, מה ישיב, מה, מה, מה. אותו הדבר. אני לא מדבר על העבודה. זה אותו הדבר, אז אתה לא מבין כלום. זה אותו דבר, זה חלק מהעבודה בית המקדש. תפתח הרמב״ם, הלכות עבודת בית הבחירה. מעשה הקורבנות. זה חלק ממעשה הקורבנות. זה מצוות, הקרבת עומר. איפה היו מקריבים? על המזבח. הרי הפעם אחר תמצא שאלה יותר מעניינת ככה. גם זה מעניין, אבל זה טוב. בקיצור, אחרי הספירה, אומר למנצח, רבנו ארי תיקן את זה, שעניין גדול רבותיי, אדם צריך לכוון באמירת המנורה, למנצח בצורת המנורה. ואפילו שלא אין מנורה לפניו, לכוון בעל פה. מצא המגינות מזמור שיר זה למעלה. אלוהים יחונן ברכינו על פניו איתנו סלע, זה הקנה השמאלי הקיצוני מצד שמאל. ובכל אחד יש רבנו מנחם מרקנטי עליו השלום. כתב פירוש מדהים על זה, אבל זה הרובו סודות. שאיך מאיר בנשמה שלך שבעת קני המנורה. על ידי אמירת למנצח מנגינות אחרי ספירת העומר, שזה עניין גדול מאוד. לכן הרוקח היה לפני 900 שנה. כתב מי שאומר את זה כל יום, מאיר את נשמתו בצורה לא תתאר. ואפילו בימים רגילים, כל שכן בעומר, שאחרי ספירה תקנו לנו לומר אותו. אז אדם יאמר אותו בכוונה, שבזה מעלה גדולה מאוד, ויכוון כל יום בתיבה אחת מ-49 תיבות. התיבות מתחילות הספירה, אלוהים יחונן ברכנו, יאר פניו איתנו סלע. אחר כך אנחנו השבוע בלדעת בארץ זרקך, בכל גויים ישועתך. וזה לא הולך דווקא לפי קנים, לפי מספר המילים. אחר כך בקנה האמצעי, שם יש ממתת אותיות. ישמחו וירננו לאומים. כי תשפוט עמים מישור, ולאומים בארץ צנחם סלע, בדיוק 49 אותיות, אבל צריך לדעת מה חסר, מה מלא, איפה אין וב, איפה אין וב, איפה יש יוד, איפה אין יוד, בדיוק את מספר האותיות, 49, יכוון בהם כל לילה, באות של אותה הלילה. ואז על ידי זה, יאיר נשמתו למעלה, ויקבל אור שפע, כך כותב גם עליו השלום בעל רבי יהושע בן שועב, תלמיד הרשב"א, כותב שיש שבע אורות שמאירות באדם, כמו חוכמה, עושר, אחר כך רפואה, אחר כך יש בו פיקחות, יש בה כל מיני אומנויות וחוכמות עצומות שהן פנימיות לנשמה, ואדם יכול לקנות את זה על ידי ספירת העומר ועל ידי שהוא אומר אחרי כן את המזמור למנצח. אז תראה איזה מעלה גדולה יש באמירת המנצח. יאמר את זה מתוך הסידור כדי לדעת איזה מילה שייכת להיום.
וכן איזה אות מהקנה האמצעי שייך ליום הזה. ככה יקיים את זה כהוגן. כן. איך אנחנו יודעים איזה יום? מה? תפתח את הסידור, בסידור כתוב. כל סידור של ספירת העומר יש שם. תסתכל שם. תסתכל בסידור. יש לך סידור, תביא נראה לו. מה רצית עכשיו? מה אתה רוצה? שאלה מעניינת. אם הרב החזן שרב לסתור יום אחד העומר, הוא חזן קבוע. זה קריזות. יום אחד, שבוע שלם, הוא נעלם. שבוע אחרי זה הוא בא כמו אילם לא מדבר. היום בא, לא מפסיק לדבר. לך תדע מה הוא לקח בבוקר, איזה כדור. מה, לא הבנתי מה אתה אומר. יש חזן קבוע. בוא נגיד, אם הוא הרב חזן קבוע. חזן קבוע. עכשיו נגיד יום אחד הוא שכב לספור עומר. ומה? 24 שעות, שכב לספור עומר. מה הבעיה שלו? לא הבנתי. חזן קבוע לא ספר את העומר. לא ספר את העומר. נו, מה אתה רוצה? שלא יהיה חזן אותו יום. לא, אני שואל... בלי לשאול. הוא חזן כל החודש. לא צריך, לא חייב להיות חזן. חזן קבוע. שכח, הפסיד, שלא יהיה חזן. זה העונש שלו. שידע שנה הבאה לא לדלג איך יכול להיות חזן, והוא דילג. איזה סידור הביא לי, זה משהו... מהעולם הבא, לא יודע מאיפה הביא אותו. איפה הביא אותו? ממש פלא. פעם ראשונה אני רואה את הסידור הזה. עכשיו זה מה? הראית לי קריאת שני וחמישי? בסוף. מה? בסוף. בסוף. בסוף יש קריחה בסוף. כן. כן, דבר, נו, מחילה. הרב אמר שצריך לחבל לדוד על כל אותו יום. איפה הוא ידע את האות? מה? לא, מה אתה שואל? הרב אמר שבזבור לדעת... נמנצח מגינות. אז צריך לחבל באות של אותו יום. נו? ואיפה ימצא את האות? אתה לא רואה שאני מדפדף כעת בסידור למצוא לך? זה מה שאני עושה עכשיו, הנה. זה אומר? לא, לקבוע מזוזה. מה הבאת לי עכשיו? יבוא השלישי ויחיע ביניהם. וואי וואי, כל הסידורים שבעולם יש כאן. כן, אז מה הוא אומר פה? הנה. אז אתמול היה, כמה היה אתמול? תשעה ימים, לא תשע, תשע. אך מחק. תשעה ימים לעומר, נכון? שהם שבוע אחד ושני ימים. אז במזמור, המילה בארץ. איפה? אבל איזה בארץ? ידעו לך עמים אלוהים. נו? תשעה? לדעת בארץ דרכך. אז אתמול היה מילה בארץ. איזה אות שייכת אתמול? עכשיו צריך לקחת את המשקפיים. איזה אות? מה כתוב שם? נון. איזה נון של מה? ישמחו וירננו. וירננו, הנון הראשונה של וירננו. זה היה אתמול. והיום הבא אחריו בתור. בסדר? אז הנה, כל יום יש לך את זה. תראה לו את זה. כל יום יש לך לידו את את המילה שלו ואת ה... אז תאמר את המזמור, כשאתה אומר את המזמור, תתעכב שם, תכוון שזה יאיר היום, זה מאיר היום. בסדר? עכשיו, הרי זה לא גמרנו, אומרים ענה בכוח. די, עכשיו תקשיב. עזוב את זה עכשיו. עכשיו. שים אצבע, כן, תשים שם, ענה בכוח. הרך אומר ענה בכוח, מה יש בענה בכוח? ענה בכוח, תדעו,
תפילה חשובה מאוד. הבר אותה רבי נחוניה בן הקנה. בנחוניה בן הקנה היה האריך ימים. הוא היה בבית ראשון, זכה לראות בית ראשון, והיה כל משך החורבן אחר כך עד סוף בית שני. זאת אומרת, הוא חי למעלה מ-400 שנה. כי הוא היה בזמן שנהרגו 10 הרוגי מלכות. כי רבי ישמעאל בן אלישע שעלה למרום לשאול אם זה נגזר ממרומים, ביקש ממנו. והוא אחרי זה עשה להם סעודה גדולה, שהם זכו להיות כפרה על ישראל, 10 הרוגי מלכות. לא רק זה, עד היום, כותב הזוהר הקדוש, שכל בוקר מגיע השטן ומתחיל לקטרג, כך וכך אבונות עשו, כך וכך זה, כך וכך ביום, כך וכך בלילה, וכו'. ואז הוא מבקש להחריב את העולם. מיד באים נשמות 10 הרוגי מלכות ואומרים לו לקדוש ברוך הוא, תרחם עלינו, תרחם על עם ישראל, והוא משאיר את העולם. ולכן אנחנו אומרים בתפילה, הרי הודו, אין נקמות אדוני, אין נקמות הופיע, כדי לעורר את הנשמות שלהם, 10 הרוגי מלכות שהתפללו עלינו, ובזכותם נזכה לעולם הבא גם, לא רק עולם הזה. עולם הבא. אז זה המעלה אנא בכוח, הוא חיבר אותו. אנא בכוח זה נקרא שם בין מם בית אותיות. כי יש לו, ראשי תיבות שלו, א' בית יוד, ג' תו צדי, קוף רש עין, שין תת נון, וכן על זה הדרך. זה כל השמות האלה, כמה הם? מם בית אותיות. אבל בעומר יש לנו 49, אז מה אני עושה? בלילה האחרונה, כל שבוע, לילה האחרונה, השנה זה יוצא בשבת. בליל שבת, למשל לשבת האחרונה, אמרנו 7 ימים לעומר, שם שבוע אחד. אז אמרנו, את כל האנה בכוח מגלת ימינך תתיר צורה. כל הפסוק, אנה בכוח מגלת ימינך תתיר צורה, על אותו לילה. למחרת, מוצאי שבת, אמרנו 8 ימים לעומר. אז המילה קבל, קוף, קבל רינה. אחר כך אתמול, אמרנו רינת, וכן הלאה, אחרי זה אומרים עמך, סגירנו, תארנו, נורא. אז הוא אומר אותם שתיים שתיים, קבל רינת, עמך סגירנו, תארנו נורא. אז הוא אגיד אותם, למה שתיים שתיים? כתוב, משתיים יחסה פניו, משתיים יחסה רגליו, משתיים יעופף. עכשיו, אמירת אנא בכוח, תדעו, היא מיוחדת שאפשר לומר אותה גם ביום, גם בלילה. למשל תהילים, אנחנו לא אומרים בלילה. נשים מותר להם לומר בלילה, ילדים מותר להם. אבל או עמי הארץ שאין להם בא ללמוד, אנחנו מתירים להם ללמוד בלילה תהילים. אבל מי שיש בידו ללמוד גמרא, הלכה, מוסר, ללמד תורה שבעל פה, לא תורה שבכתב. אבל אנא בכוח, אתה הולך רק אל האוטובוס, תגיד אנא בכוח. אז בכל מקום, אבל לא בכוח, לא, זה טעות. אנא בכוח, חף. רפויה, אנא בכוח גדולת ימיניך תתיר צרורה. אז זה, והשם הזה הוא שורף את כל המקטרגים, כך לשון הזוהר. הוא אומר, מחלה את כולם. לכן תראה בתפילת שחרית בבוקר, אחרי אני צועק עליו, הוא לא רק שהוא מדבר בית הכנסת, אתה רואה? גם עכשיו הוא מדבר. אתה רואה? כן, יש לך אחר כך שאלות מעניינות, דרך מחק. כן, תמשיך לבלבל את המוח. קיצור, אני אוציא את האקדח מפה, תיזהר, דיר בלק. תיזהר, אני לא באתי לצחוק איתך. אתה מדבר בבית הכנסת, זה אבון גדול, אל תכחיש. תמשיך לדבר. פטפטן, גלגול אישה זקנה באה ונשמתה בתוכך. אז בקיצור הוא אומר שאתה אומר אותו אנא בכוח, כל המזיקים עפים. עכשיו בבוקר אתה צריך להיות תפילה, צריך להתפלל כל התפילה מההתחלה, מהפרשת העקדה, אל תלמד מזה ממנו, השוטה. כמה ניסינו להוכיח אותו, לא מועיל. יש לך אחרי, לפני איזו מקומן, אומרים אנא בכוח. למה? כיוון שאנחנו רוצים להעלות את התפילה למעלה,
שלא יבוא השטן ויקטרג ויפריע לתפילה נעלות, אנחנו אומרים את אנא בכוח. אחר כך, מתי אומרים את זה עוד פעם? בלילה קודם השינה האחרון. סדר, כי עד שמה שעל המיטה, הרי אומר שמה את ברכת כהנים ואת פסוקים של יושב בסתר, ואחר כך האחרון, אנא בכוח. אז אנא בכוח, זה בסוף הלילה. למה? כן, שהנשמה רוצה לעלות למעלה, שלא יתאחזו בה חיצונים ויפרעו לה, אז על ידי אמירת אנא בכוח, אתה שורף את כל המקטריגים. לכן, כאן בספירת העומר, זה יועיל לכל השנה. לומר, אנא בכוח שלם אחרי ספירת העומר. וכל יום מכוון באות אחת מהאותיות של אנא בכוח. ואז גורם נעלות את העולמות ואת הנשמות ואת כל מה שצריך. ואז יש לו שש כנפיים, שש כנפיים. עכשיו, מה הסוד של השם הזה? למה השם בן מבית, הגמרא בחגיגה, מעריכה בזה? תסתכל בשם הוויה שבחר בו השם, כמה אותיות יש בו? שם הוויה, כמה אותיות? ארבע, נכון? יוד, כה, וו, כה. אבל אם אתה עושה את זה עם המילוי, יוד זה יוד וו דלת, נכון? כה, כה, יוד. וו, וו, יוד, וו. עוד פעם, כה, כה, יוד. כמה אותיות נהיה? עשר. ושם היה לי ארבע, פשוט זה ארבע. המילוי היה עשרה, נהיה 14. עכשיו תיקח, תמלא מילוי המילוי. את היוד עצמה, תמלא אותה שלוש, בשלוש אותיות. יוד, יוד וו דלת. וו, וו יוד וו. דלת, דלת למד תא. אחר כך כה, כה יוד, יוד וו דלת. עוד פעם, וו יוד וו, יוד וו דלת, וו יוד וו, כה יוד, יוד וו דלת. ביחד 28 אותיות. זה מילוי המילוי. עכשיו, אם אתה מחבר יחד, ארבע אותיות הפשוטות, זה יוד כה וו כה. עשר אותיות המילוי זה 14. 28 מילוי המילוי ביחד זה 42. בהם ברא את העולם. שם אנא בכוח, בו ברא השם את העולם. ואז על ידי השם הזה אתה שורף כל המקטרגים. כולם, כולם הולכים לאבדון, הולכים להם. אין להם מקום אחיזה בכלל. ואז אומר איזה, הרב מגלי עמוקות כותב על זה דברים מדהימים. כותב שתדע שם הזה, הפתינה הזאת של אנא בכוח, אין כמוה שיכולה לבטל כל המקטרגים בעולם. ולכן אדם מתחזק לומר את אנא בכוח, אחרי ספירת העומר כהוגן, כדי לקיים הכל כמו שצריך. עכשיו עוד איזה הלכה או שתיים לגבי אמירת, הרבה שואלים לגבי ברכת שהחיינו, אם מברכים או לא מברכים. אז לפני זה יש לנו משהו, הרבנו ירוחם כתב שלא רק בגלל שמתו תלמידי רבי עקיבא אנחנו עושים אבל, מה שלא מסתפרים ולא נושאים נשים, אלא גם בגלל שהם ימי דין. הוא אומר, תדע, ימי העומר הם ימי דין, בפרט השבועות הראשונים של העומר. עד לג לעומר, עדיין יש דין בעולם, השם מרחם. לכן צריך להיזהר, הוא אומר, לעשות את רצון השם, ולא לעשות איזה עוון, איזה דבר שהוא עוון. ולכן ייזהר האדם מאוד. החתם סופר כותב, שתדע, שיש בזה מעלה גדולה מאוד בימים האלה, ולכן יזהר האדם שיכוון בהם כמו שצריך. ואומר, אז לגבי תספורת למשל, יש ויכוח בין הפוסקים, האם מותר לעשות צמחה או לעשות זה. החתם סופר כתב שבראש חודש יהיה מותר. הרדב"ז עליו השלום הוא הראשון שכתב, מי שלא קיים מצוות פריה ורבייה, מותר לו להתחתן בימי העומר. לכן תראה כמה חמור אלה שעדיין לא נשואים. אז אומר, אפילו שאנחנו יודעים שאסור לשאת נשים, וסתם שאדם רוצה לשאת אישה, הוא כבר
הוא כבר קיים ורוצה כעת להתחתן עוד פעם, יודע מה, מצא אישה אחרת או יודע מה, זה אמרו לו. אבל אחד שעדיין לא קיים פריה ורביה, שרדב"ז כותב בפירוש שחייב לשאת אישה, ואפילו במאה אומר, רק מה? הוא אומר, יעשה את זה קצת יותר צנוע, לא יעשה שמחה יותר מדי גדולה, טררם גדול, כמו שעושים בחתונה, אלא קצת יותר בצניעות, וכך יעשה. כך, אבל הגאון הרב חידה עליו השלום, הוא היה קצת חששן, כתב במחזיק ברכה, שהוא לא נחלה בזה, שלא כדאי, זה מה? לא מסמנה מלטה. כי הוא ראה איזה מקרה שלא הצליחו כל כך, אז הוא תלה את זה וזה. אבל הרדב"ז היה רם קומה, היה לפני 500 שנה, היה גדול הדור, כל הדור היו פונים אליו. אז הוא היה ענק, ידע מה שהוא אמר, אז זכותו תגן עלינו, היה ככה אומר. עכשיו לגבי שהחיינו, יש, ידוע, יש שתי שיטות. הלקט יושר כתב, מותר לברך שהחיינו. כך כתב גם המאמר מרדכי, אבי מרדכי קרמי. עליו השלום. כך כתב גם הבעל הלכות גדולות ועוד. גם הרב עיקרי הדת, בדניאל מטרני, כתב שמותר לברך שהיינו בימים האלה, והם לא דומים בכלל לימי של בין המצרים. אבל רבנו חיים פלאצ'י עליו השלום החמיר בזה. אמר לו כדאי, כיוון שמתו תמיד רבי עקיבא, אבל הבן איש חי הלך אחריו, הסכים איתו. אז הפשרה היא לברך שהיינו בשבת. אז מי שכאן, מי שיש לו פרי חדש, עוד לא ברך עליו שהיינו, רוצה לברך עליו, קח אותו ביום שבת, לברך עליו בשבת. או בגד חדש, רוצה לברך עליו שהיינו, לברך עליו ביום שבת, בזה יצא ידי כל הדעות, והכל יבוא על מקומו בשלום. אז זה העניין פחות או יותר. בגלל הרב, כן. מלונים שיש עכשיו חדשים בשוק, יברך עליהם שהחיינו? מה הוא ראה? מלונים. מלון. מלון, לא, כל המלון הזה שאתה רואה היום, מלונים, ענבים, זה לא גידול טבעי. או שזה מיובא מחוץ לארץ, או שזה מגודל מחממות. אבל כשיגיע העונה של המלון, והעונה של האבטיח, וגם הענבים, עוד מעט, יעבור לקראת שבועות, עוד שבוע, שבועיים אפילו אפשר. אז שמה זה באמת החדשים. היום, נכון להיום, לכן צריך להיזהר, מי שאוכל ענבים, יש מלא ענבים בשוק, זה כולו תוצרת חוץ. אז הברכה האחרונה על הארץ ועל הפירות, לא ועל פירותיה. וכן, אין עליהם שהחיינו, יש הרבה טעום. אז לכן, הם מכשילים אותם. זה מיובא מקירור, זה היה מקירור, הביאו את זה מדרום אמריקה ודרום אפריקה. משם הביאו אלפי טונות, הביאו. אז במקום שוקולד, עכשיו השוקולד יצא מקולקל, אז יאכלו כעת ענבים. תיזהר, אל תאכל שוקולד, משה. כנראה היום אכלת שוקולד. אז זהו, בקיצור, הברכת שהחיינו, בימי העומר יוצא מותר מעיקר הדין, וטוב לחכות ליום שבת, לברך בשבת, חזקו ואמצו, וחיים טובים לנו ולכם ולכל ישראל.